נכון, תמיד שאלתם את עצמכם, איך אני שם את השירים שלי בספוטיפיי? איך אני שם את השירים שלי באייטיונס? איך אני שם את השירים שלי באפל מיוזיק? ולא ידעתם איך. או שבאו אליכם חברות ישראליות ואמרו לכם, תשמע אחי, תביא לנו את המוזיקה שלך, תחתום פה, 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 ופה אנחנו לוקחים 30% מהרווחים, ואנחנו נפיץ לך אותו דיגיטלית. מגניב, לא? 30% לכל החיים. לא? מאוד מגניב. אבל את האמת, היה לי גם ניסיון טוב עם הדברים האלה, אבל זה רק בגלל שזו חברה ענקית. הייתי חתום ב-NMC עד ארצי על ה-New Media, והם הפיצו, והם לקחו לנו, אם אני לא טועה, 15% או 20%. אבל זה לא היה לכל החיים, זה רק היה לתקופת החוזה. אבל היום זה לא עובד ככה, לוקחים 30% על ההתחלה, והם רוצים גם את היוטיוב, ורוצים גם את זה, ורוצים גם את זה, ורוצים גם את זה. בקיצור, לא שווה בעליל, מה גם שאותם חברות משתמשים באותם מקורות שאני הולך להראות לכם עכשיו. אז בלי לאכול את הראש, אינטרו, ומתחילים. מה קורה אנשים כאן, דוקטור צ'אן, והיום? היום אנחנו נדבר על הפצה דיגיטלית. מה עושים, איך עושים, לאן אפשר להפיץ, לאיזה חנויות, מה האפשרויות, כמה זה עולה, איזה חברות, וכו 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 וכו. אני אפשט לכם את זה היום, בסופו של דבר, אחרי שתשמעו את כל מה שיש לי להגיד, תקבלו החלטה ותחליטו מה לעשות עם זה. כמו שאמרתי בהתחלה, יש חברות ישראליות שעושות את הדברים האלה, אתם יכולים לפנות אליהם, לחיפוש קצר באינטרנט אתם תמצאו, אבל רק קחו בחשבון שהם יגרזנו לכם את הצורה, ולפעמים זה גם לא צודק, כי אין כל כך הרבה מה לעשות. הם באים ומבטיחים שהם יקדמו את זה בחנויות, אין להם שום אפשרות לקדם את זה בחנויות, חוץ מחברה אחת ישראלית שכן יכולה לעשות את זה, שהיא בעצם שלוחה של חברה מצרפת. אבל גם, אם אתם רק בתחילת הדרך, אין מצב בעולם שהם יקדמו אתכם, לא בעמודים הראשונים של החנויות ולא בשום מקום, כי הפוטנציאל שכביכול הם חושבים למחירות לא יקרה, והם לוקחים לכם 30%, אז למה שהם יקדמו שיר שלא בטוח שמכירים אותו, ולא בטוח שירצו לשמוע אותו, או לא יקנו אותו, להוריד אותו וכו וכו, אז לא יקדמו אתכם. אבל כן, לשמות הגדולים הם כן יכולים לעשות את זה, הם כן יכולים לגרום להם להיות בעמודים הראשיים. אבל אם אתם רק בתחילת הדרך ואתם עובדי עצות ואין לכם מושג מה לעשות, אז רק קחו בחשבון שאותכם הם לא יקדמו, אבל הם כן יקחו ממכם המון המון אחוזים מטורפים, שבמידה ויקרה וכן התפוצצתם ונהייתם להיט מדינה, אז שיהיה להם מה להכניס לכיס, שזה גם בסדר, כי אתם יודעים, אף אחד לא רוצה לעבוד בחינם. אבל יש גם אלטרנטיבות אחרות שבהם אתם שולטים על הכל, אתם יודעים כמה אתם משלמים, אתם יודעים כמה אתם מקבלים, אתם מקבלים את הדוחות לעיניים שלכם, ולא דוחות שקר כלשהו שבאים פעם בשלושה או חצי שנה. אני רק אציין שיש דבר אחד שהחברות הישראליות האלה כן יכולות לעשות, זה לשים את השיר שלכם בחברות הסלולר כהמתנה נעימה או שיר בהמתנה. לגבי רינגטונים, גם אתם יכולים במקורות האלה לעשות בעצמכם את הרינגטונים, כי היום מורידים רינגטונים מ-iTunes או מגוגל פליי, כבר לא משתמשים בחנויות של חברות הסלולר. אז בואו נתחיל. אני הולך להראות לכם שלושה אתרים, שזה בעצם שלושה חברות. היה לי ניסיון עם שתיים מהם, אבל אני מכיר אותם על עצמי, אני יודע איך הם עובדים, אני יודע מה אתם מקבלים בסופו של דבר, ולמה אתם משלמים, על מה שאתם משלמים. אני לא אראה לכם איך אתם פותחים חשבון ומה אתם עושים, כי זה מאוד מאוד פשוט. אתם פשוט נרשמים לאתרים האלה, בוחרים את החבילה שאתם רוצים, משלמים עליה, הכל מאוד מאוד פשוט ואינטואיטיבי, אין לכם צורך לדאגה בכלל. אז אנחנו נתחיל עם האתר הראשון שקוראים אותו CD Baby. CD Baby, פלטפורמה מאוד מאוד ותיקה, הם מאוד מאוד שולטים בשוק. ל-CD Baby יש המון המון מוצרים, בין אם זה הפצה דיגיטלית כלל עולמית, עד להדפסת עותקים פיזיים ומשלוח בעצם לקונים. כשאתם מפיצים דרך CD Baby, היא יוצרת לכם גם עמוד מחירות בתוך האתר של CD Baby, שאתם יכולים לשלוח את זה לאנשים, ואם אנשים קונים עותק פיזי, אז הם מדפיסים ושולחים לבן אדם, ואתם יכולים גם לבחור שלא. המחירים ב-CD Baby זה $9.95 לסינגל, תשלום חד פעמי, או $50 לאלבום עד 21 טרקים, תשלום חד פעמי. מה זאת אומרת? אתרים אחרים שאני אראה לכם זה בתשלום שנתי.
אולי הם טיפה יותר זולים בהתחלה, אבל אחר כך זה הופך להיות יקר. אבל פה ב-CD Baby זה לא עובד בצורה הזאת, אתם פשוט משלמים והם מפיצים, וזה קבוע נשאר בחנויות. החיסרון היחידי שהוא לא כל כך חיסרון ב-CD Baby, שהמערכת שלהם בעצם לא תומכת בטייטל בעברית. זאת אומרת, אתם לא יכולים לרשום את שם השיר בעברית, אלא בעברית, אבל באותיות אנגליות. אני דיברתי עם CD Baby על הנושא הזה, הם אמרו שהם עובדים על זה, כרגע זה לא קורה, אבל הם אומרים שבעתיד זה יקרה, שיהיה אפשר לרשום כל שפה במערכת העלאת תוכן שלהם, אבל זה גם לא דבר קריטי, כי גם בחברות הישראליות הם מעלים את זה באותיות אנגליות, כי הם משתמשים באותם מקורות פלוס מינוס. CD Baby ושאר השירותים מפיצים את השירים ללמעלה מ-150 חנויות דיגיטליות, ביניהם אפל מיוזיק, אייטיונס, ספוטיפיי, גוגל פליי, פנדורה וכו' וכו' וכו'. בקיצור, איפה שכולם שומעים מוזיקה, שם אתם תהיו. יש לכם אפשרות גם ב-CD Baby לשדרג את החבילה שלכם, בלהוסיף טיפה כסף, והם נותנים עוד דברים כמו Content ID של יוטיוב, זאת אומרת שאם מישהו ישתמש בשיר שלכם בווידאו שלו, ללא רשות, אז המערכת של CD Baby ביחד עם יוטיוב סורקים את כל הווידאוים שעולים, ואם הם יזהו שיר שהם מייצגים, הם יגישו תביעה וכל התמלוגים מהווידאו הספציפי הזה יגיעו אליכם. עוד דבר שהם עושים, הם מפיצים את השיר שלכם לספריות יהודיות לפרסומות סרטים ותוכניות טלוויזיה, שאם מישהו יתאהב בשיר שלכם שמה, אז כנראה שיקחו את השיר שלכם לתוכניות טלוויזיה בעולם או פרסומות בעולם וכו וכו וכו. לגבי התשלום, איך אתם מקבלים את התשלום על השמעות שלכם ועל הורדות שלכם? זה מאוד פשוט וזה תקף לכל האתרים שאני אראה לכם. יש בלנס בתוך האתר שלהם, שכל פעם הוא מתעדכן, ויש לכם מעין ארנק שמה, שכל פעם מתווסף לשם הכסף על השמעות ועל הורדות, ואתם יכולים לבחור מתי למשוך את הכסף לחשבון פייפל או לחשבון בנק או לכרטיס אשראי, בלי שום צורך להגיש להם חשבונית או קבלה. מה שלא קורה עם החברות הישראליות, שלהם אתם צריכים להגיש קבלה או חשבונית על כל תשלום, והם משלמים רק פעם ברבעון. פה, אם מישהו אתמול הוריד את האלבום שלכם, קנה את האלבום שלכם מאייטיונס, מחר אתם יכולים למשוך את הכסף מ-CD Baby או מכל שירות אחר שאני אראה לכם. אז זה עוד פלוס. אני בכוונה הזכרתי את עניין הקבלות והחשבוניות, כי אומן מתחיל רק בתחילת דרכו, שהוא מנסה את הדרך שלו בעולם המוזיקה, עדיין לא פתח תיק במס הכנסה, או פתח תיק של עוסק פטור, ואין לו קבלות וחשבוניות, שככה החברה הישראלית לא באמת יכולה לעבוד איתו, כי הוא לא יכול להוציא להם חשבוניות או קבלות. אז זה עוד משהו חשוב שאתם צריכים לזכור, שאם אתם רוצים לעבוד עם החברות הישראליות, אתם צריכים שיהיה לכם תיק במס הכנסה. ובכל השירותים שאני מראה לכם, בשלב הראשון אתם לא צריכים לפתוח תיק במס הכנסה, אבל מה שאתם כן צריכים לעשות זה פעם בשנה לעשות תיאום מס על הכנסות שלכם מהמוזיקה, ואם אתם רואים שההכנסות הן גדולות, אז כמובן לפתוח תיק במס הכנסה, וזה יקל עליכם את החיים. ואנחנו עוברים לשירות השני שלנו, שזה טיונקור. טיונקור, גם חברה מארצות הברית, עם המון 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 כוח בכל החנויות הדיגיטליות, אצלהם זה טיפה יותר יקר, סינגל זה $10 כל שנה, אם אתם לא משלמים כל שנה, זה ירד מהחנות, ואלבום בשנה הראשונה זה $30 ואחר כך $50 על כל שנה. אבל בטיונקור מקבלים הרבה דברים שלא מקבלים ב-CD Baby במסגרת המחיר הזה, את ה-Content ID והפצה ללייברי של סרטים ופרסומות. תעשו את החישובים שלכם, תראו מה יותר מתאים לכם, לאופי שלכם, איך שאתם רוצים לשלם על זה. היתרון היחידי של טיונקור כרגע על CD Baby, שהמערכת העלאת תוכן שלה תומכת בכל השפות, ואתם יכולים לרשום את הטייטל שלכם איך שבא לכם, באיזה שפה שאתם רוצים. אז זה טיונקור. וזה מעביר אותנו לשירות מספר 3, דיסטרוקיד. דיסטרוקיד הם בעצם חברה יחסית חדשה לעומת CD Baby וטיונקור, אבל הם נכנסו בפול עוצמה, יש להם המון המון כוח, יש להם מלא מלא לקוחות. אצלהם העניין הוא מאוד מאוד פשוט. אתם משלמים $20 בשנה ואתם יכולים לעלות כמה תוכן שאתם רק רוצים. זאת אומרת, אתם יכולים לעלות אלבומים, אתם יכולים להוציא כל שבוע סינגל, אתם יכולים לעשות מה שבא לכם, ואתם משלמים רק $20 בשנה, כל שנה, ואצלהם גם. אם אתם לא משלמים כל שנה, השירים והסינגלים ירדו מהחנויות, אבל יש לדיסטרוקיד באתר אפשרות, שאתם יכולים לבחור, נגיד, סינגל מסוים שבא לכם שהוא יישאר לנצח, וזה נקרא לג'נדרי משהו, אתם בוחרים אותו, משלמים איזשהו סכום זעום, וזה יישאר גם אם תפסיקו לשלם כל שנה $20 על התוכן שלכם באוויר. החיסרון היחידי בדיסטרוקיד, ש
כל סינגל שאתם מעלים מופץ לכל החנויות, אבל הוא לא מופץ לשזם. אם מישהו לא יודע מה זה שזם, שזם זה אפליקציית זיהוי שירים. לדוגמה, אם אתם נמצאים במועדון ושמעתם שיר מטורף, ואתם לא יכולים לרוץ עכשיו לדי-ג'יי לשאול אותו איך קוראים לשיר, מפעילים את האפליקציה, נותנים לה לשמוע, והיא מקפיצה לכם את השיר, כולל מאיפה אתם יכולים לשמוע, איפה אתם יכולים לקנות, איפה אתם יכולים להוריד, וכו וכו וכו. אז מאוד מאוד חשוב שהשירים שלכם יהיו גם בשזם. אז בדיסטרוקיד אתם אמנם יכולים לעלות כמה מוזיקה שאתם רוצים, אבל אם אתם רוצים שהשיר שלכם יהיה גם בשזם, אז אתם תצטרכו לשלם עוד אקסטרה על זה שהם יפיצו את זה לשזם, מה שלא בטיונקור ובסידי בייבי, ששם הם שולחים לכולם ושם זה נשאר. אז זהו, אלה שלושה שירותים שאני ממליץ עליהם, תעשו את החישובים שלכם, מה עדיף לכם, מה יותר נוח לכם, מה לפי התקציב שלכם, וככה תבחרו. כולם טובים, כולם בסופו של דבר עושים את אותה עבודה, וזה גם בסדר ללכת לחברות הישראליות, אם אתם רוצים לתת נתח לכל החיים לאחד מהחברות האלה, גם זה בסדר. יש אמנים שאומרים, אין לי כוח להתעסק עם זה, שיקחו 30%, שיעשו, שיעבדו, וכו וכו וכו. אם זה משהו שמקובל עליכם, בכיף. לא אני זה שימנע את זה. כמובן שבכל אחד מהשירותים שתבחרו, תקבלו הנחיות בדיוק מה לעשות, אבל רק שזה יהיה לכם בראש. את כל השירים אתם צריכים לעלות בפורמט Wave, זאת אומרת, איך שהוא יוצא מהמאסטרינג, ככה אתם צריכים להביא את זה, וכמובן שעטיפת סינגל, או עטיפת אלבום, וכו וכו וכו. וכמובן, לינקים בדיסקריפשן כמו תמיד, תכתבו לי מה אתם חושבים, אם יש לכם שאלות, בקשות, מענות, הכל הכל תכתבו לי בתגובות למטה. וזהו, אז אם אהבתם, שברו את הלייק, ואם עד עכשיו לא לחצתם על כפתור הסאבסקרייב, זה הזמן ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב ועל הפעמון לידו שתקבלו נוטיפיקיישן כל פעם שאני מעלה וידאו חדש. וכמו תמיד, אנחנו ניפגש בפרק הבא.